מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה, 36 חודשים נתתי להם שמה, בסדר עבר, אני לא עושה דרמה, רוצה לספר כל העיר הזו למה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשע שבו אני המלצה ואף אחד לא השאיר לי קשר, בצר של הבריכה אבל אין במים, ערום על הבמה וכולם פתחים לי את העיניים, כשרוצים אומרים לי יאללה בוא, שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה, אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד, שום דבר לא בטוח, כל כך הרבה התפרקויות שבא לי להקים. צריך מונית? כן, כן, כן. לאן אתה רוצה ללכת? לכותל, בבקשה. אני מפעיל את המונה. מהר, מהר! למה אתה הולך לכותל? לטייל, זאת הפעם הראשונה. אתה אמריקני? כן. אתה ישראלי? בטח. אתה נהג משוגע! אני יודע. אני ישראלי. לפני ברחוב זה. יותר מהר. לא, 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 לא. אני נוסע ישר. זה מהיר יותר. ויותר כסף. צ'צ'ינג צ'ינג. טוב. בסדר. אתה אוהב חומוס? בטח, אני מצחצח שיניים עם חומוס. זה בסדר. אני מניח. יורדן, אתה מכיר את הזוהן? כן, כן, הוא אחי. ממש? לא, לא ממש. אבל כן. תסתכל על הולכי הרגל. במעבר החצייה. לא, לא. פה. השוטרים? תודה. עכשיו אני מחר. מאוחר? מה חפתי? אני מקבל דוח. Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sherry John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do. שלום, אני הקצין וינקלשטיין. סליחה, פינקלשטיין. אולי תיתן לי ללכת? לא, אתה מקבל דוח, כי נהגתי על המדרכה, וגם על המעבר חצה, ונהגת מהר. המעט היה הולכי הרגל, ונגעת בקריטונון, הלא נכון, ברחוב חצוצה. סטרה. כן, אני ישראלי. כולנו ישראלים! אתה מקבל דוח כי כמעט עשית תאונה. תודה רבה. הקצין יום טוב. הקצין פינקלשטיין. תעצור. תעצור הנה. You have the right to remain silent! Let me shut up! תן לי דוח כי נהגתי מהר. ולא מדי ולא חוק. בסדר. All I do is party, ha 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 ha. Party rock is in the house tonight. מה קורה פה? ישראלים. כאיזו פינה? אתה רוצה לרדות לי? פינה הימינת. בבקשה. טוב, אני עוצר את המונה. תודה רבה. כמה כסף אני חייב לך? 50 שקלים, בבקשה. מה? 50? בטח! 30? 40. 35? 37.5. בסדר. תודה רבה. This is the hardest record out. I get it. I get it.